רב אשי סבר לה כריש לקיש, ומתר אצלה כרבי שמעון. רב אשי סבור כריש לקיש, שהאחים עליה, על היבמה בכרת, הוא מסביר את הברייתא כרבי שמעון. תכף הגמרא בעצמה תבאר, היא בינתיים רק עושה את הכותרת. רבינה סבר לה כרבי יוחנן, רבינה סובר כמו רבי יוחנן, שהאחים ביחס ליבמה זה לאו, זה חייבי להבין, ומתרץ כרבנן, ויסביר את הברייתא כולה כרבנן. אז יש לנו כאן רב אשי ורבינה, שניהם כל אחד, שניהם חולקים בעצם במחלוקת ריש לקיש ורבי יוחנן, וכל אחד מהם יסביר את הברייתא באופן אחר. כן, רב אשי יסביר את הברייתא כרבי שמעון, תכף נסביר באיזה אופן מדובר, ורבינה יסביר את הברייתא כמו רבנן, וזה יתאים לרבי יוחנן. בואו נראה כאן רש"י לפני שנראה את ההסבר של הגמרא. אומר רש"י, רב אשי סבר לה כריש לקיש, ואמר בכרת, שאמר שהאחים עליה בכרת, אני ברש"י. וסייפא ניחא, למה סייפא ניחא? מה כתוב בספר, צריך לראות עוד פעם? שלא תפסה קידושין. שלא תפסה קידושין. אז מהספר בכלל אין שום קושיה. נכון. את מה יצטרך להסביר של לקיש? את הרישא, יפה. ומתר אצלה לרישא דברייתא, דקטני צריך חליצה, הוא יסביר את זה באחים שנולדו לאחר חליצה. זה לא היה בעולמו. נכון. וקידושין של שני, שנולדו לאחר חליצה וקידושין של שני, וכרבי שמעון דאמר, ייבם ולבסוף נולד, לא מהניה נפילתה מן הראשון, למה ועלה אשת אח שלא היה בעולמו, וכך זיקת העין נפילה לא אסרה לה עליה בהי, הואיל וכשנולד עלה, לא עליה. כשנולד זה, כבר קידשה זה. תכף נסביר את הכל. זה לא עליה, זה עלה. רבינה סבר לה כרבי יוחנן, דבר חי ולהבין אילו, ורישא ניחא, כי ברישא כתוב שצריכה חליצה, נכון? כן. חי ולהבין. אם ככה את הספר הוא יצטרך להסביר. ומתת לספר דקטני אין עליו כלום באחים שנולדו לאחר מכאן. וכרבנן דאמרי, יש את האחים שלו היה בעולמו היא, ולא תקשר האיש של הסייפה. טוב, אני אחזור עוד פעם על הרש"ים האלה עוד מעט, אני רק אקרא שוב את הגמרא בפנים, וננסה להסביר בפנים, ותכף נחזור לרש"ים האלה שוב. אז בואו נחזור שוב. רב אשי סבר לה כריש לקיש, ומתר אצלה כרבי שמעון. רב אשי סבור כמו ריש לקיש, אני חוזר שוב מההתחלה, שורה ראשונה. רב אשי סבר לה כריש לקיש, ומתר אצלה כרבי שמעון. כלומר, רב אשי סבר כמו ריש לקיש, שהאחים עליה בכרת, הוא יסביר את הברייתא כולה כמו רבי שמעון. רבינה סבר לה כרבי יוחנן, שהאחים עליה בלאו, ומתר אצלה כרבנן, הוא יסביר את הברייתא כולה כרבנן. עכשיו הגמרא הולכת לבאר. רב אשי סבר לה כריש לקיש, ומתר אצלה כרבי שמעון. בואו נראה איך. החולץ לבהמתו וחזר וקידשה. זה הרישא, נכון? נכון, זוכרים? כן. החולץ לבהמתו וחזר וקידשה, צריכה חליצה מן האחים. זה הרישא. זה הרישא של הברייתא הזאת. שואלת הברייתא, מה נחים? על איזה אחים מדובר כאן? ישיבה הברייתא, אחים הילודים. מה זה הילודים? שנולדו אחר. יש נולדים ויש ילודים. כל הבן הילוד, היעוד השליחו. לעתיד. לשון העתיד. הוא עדיין לא נולד. יפה, הילודים זה הכוונה שיוולדו לאחר מכן. כמו הפסוק, כל הבן הילוד, היעוד השליחו שפרעה ציווה שם, כן. הם עוד לא נולדו. זאת אומרת, הם נולדו רק אחרי החליצה ואחרי הילוד. אחרי הקידושין והחליצה. ואז הם לא נעשו. זאת אומרת, הם לא היו. ומחר שהוא מת, אח? אני נכנס בזה רק. כמען כרבי שמעון. בואו נראה. בואו נקרא מחלק. שאלנו ראובן נגיד. אחר מותו. ראובן, שמעון. הראש לחדחים, ברור. ודאי. יש לנו כאן נגיד 4 אחים, בסדר? 4 אחים. לראובן יש 6, שמע רחל. נגיד, כן, ניקח דוגמה. עכשיו הם 3 אחים. כן? עכשיו, בואו נאמר שראובן מת,
ראובן מת, שמעון הלך וחלץ. שמעון חלץ, כן? כן. חלץ. חלץ לרחל, ולאחר מכן חזר לקידשה. חזר לקידשה. בלעב. עד כאן ברור ובלעב. לאחר מכן שמעון מת בלא בנים. שמעון מת בלא בנים. עמד עם שדוד. לא, קודם כל צריך להיוולד ילד. מה? אז נו. לפני ששמעון נפטר צריך להיוולד ילד. לא, הילודים. לא. למה לא? זה מה שאמרנו פה. מת, ייבם ונולד. אז עכשיו הוא מת. כדי שזה כמו ייבם. אז עכשיו הוא נולד. קודם כל מת, לא, מת ראובן. כן, צודק, אם הוא מת ייבם, ראובן, חלץ, חלץ וקידש שמעון, יפה. ולאחר עכשיו מכן נולד, יששכר. דדי. או, עכשיו יששכר נולד. לא, לפני ששמעון נפטר אבל. לא, אחרי. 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 אם אתם זוכרים כאן, הוא לא היה בחיה. מת, ייבם ונולד. אם הוא היה בחיה, ושנו את לוי, מה אני צריך עוד אחד? אז אתה צריך עוד מת אחד. זה הסדר. אחרי ייבם. לא, לוי הוא כבר לא אסור. מת ראובן, שמעון חלץ וקידש, עבר עליו. ולאחר מכן נולד נולד. יששכר. כן. זה המקרה. לפני ששמעון נפטר. אחרי החליצה. מה? אחרי החליצה, הוא לא היה עוד בחיה. לפני ששמעון נפטר, הוא היה יששכר. אחרי שמעון חלץ וקידש. כן, בדיוק. בסדר, רק עכשיו, אם שמעון חי, עד שהוא נפקא מנה ליששכר. לא, בסדר, אחר כך הוא מת. לא, אני רק אמרתי שהוא לא נולד, אם הוא נולד אחרי שהוא מת, אז עוד פעם זה אח שלו היה בעולמו. בחייו. הוא נולד אחרי שהוא חלץ אחרי וקידש. החליצה. בסדר? אבל זה שהוא. אחרי החליצה בקידושים. לפני שהוא נפטר. אז בואו עכשיו נראה שוב. אז כתוב כאן כך. אחרי לביתו בחדר לקידשה, צריכה חליצה בין האחים, אחים הילודים. מי זה הילודים? יששכר. שנולדו בעתיד, יששכר. כלומר, צריכה חליצה מיששכר. כמען כרבי שמעון, שמה רבי שמעון סבור, מת, נולד. ייבם ונולד, היא לא באיסור אשת אח. כן. כלומר, אין איסור אשת אח בין יששכר לרחל. אם היה איסור אשת אח בין יששכר לרחל, אז היא ערבה עליו. הוא היה בעולמו בקיצור. אז הוא לא צריך לחלוץ. אז היות ואין איסור, לא, הוא היה בעולמו. בגלל אין זה. איסור אשת אח בין יששכר לרחל, משום שיששכר היה בעולמו של שמעון. אז לכן הוא יכול היה. הוא יכול לחלוץ או לייבם. ולאחר מכן הוא מת, כן? אז לכן הוא יכול לחלוץ לרחל. הרי זה המקרה שרבנן גזרו עליו, עד הוא המקרה שהוא לא היה בעולמו. אז לכן אז חייב לכן להיות... הוא יכול לחלוץ. עד כאן ברור? כן, ברור. יפה. אבל רק אני חליצה. ככה, הרב, זה רק חליצה. חליצה עדיין. לא ייבום. לא ייבום כי זה בלאו. כי הוא עומד תחת החיים שזה... אותו איסור שהיה לו. כן. שהוא כבר חלץ וייבם. זה קידושי איסור. כן. לא צריכים לקיים קידושי איסור. זאת אומרת, אם הוא יקפוץ... כן. אז גם הוא יכול לעשות כמו שמעון. זה היה ליבד רבי יוחנן לפי זה. לפי רבי טוב. שמעון. אז זה בעצם הרשע. אינטרס רבנן. נחזור שוב. מה? למה יששכר יכול לחלוץ? לא יכול לא לחלוץ ולא ייבם? לא, כי לפי דעת רבי שמעון, החליצה לפי דעת רבי לפני שהוא שמעון, נולד. לפי דעת רבי שמעון, היו לפני שהוא נולד, לא? לפי דעת רבי שמעון, אין איסור של אשת אח שלו היה בעולמו כי הוא לא היה. בין יששכר לרחל. משום שיששכר היה בעולמו. חי בעולמו של שמעון. הוא נולד עוד לפני שנפטר שמעון. זאת אומרת, זה... אבל אחרי החליצה. זה א', זה ב', החליצה זה ב', בין החליצה לבין הבא. זה ג', יששכר נולד, וזה ד' זה שמעון שהוא ב'. נפטר. כן. מובן הסדר? כן. מובן הסדר? כן. בסדר? אז אין איסור ליששכר ביחס לרחל של אשת אח שהוא היה בעולמו. משום שהוא היה בעולמו של שמעון. ואז מה, אבל הוא יכול לייבם אותה. אז הוא יכול לחלוץ, לא זה הבלסור. רק לחלוץ. יבם. ברור עד כאן? זאת אומרת, גם הוא יכול לעשות את התרגיל של שמעון. לחלוץ ולקדש. בלאו. אסור לו אותם לעבור לה. מה זה יכול? אסור לו. גם לא, אם זאת אומרת, אסור. גם שמעון אסור. אתה צודק, הוא עבר איסור, אבל לאו. ישר יכול ללכת לפי השיטה הזאת כבר אל השאר מה שנקרא לי. ישר יכול ללכת ולקנוס לפי השיטה שלו, כאילו בכל מקרה זה איסור. אבל הנקודה היא עכשיו יוצא לפי רב אשי בכלל לא יוצא. על כל פנים, לפי זה, הרשע של הברייתא מובנת. בוא נחזור שוב בפנים. כתוב בתורה שאסור לחלוץ?
אחר שזהו. כתוב בתורה שאסור לחלוץ. שאסור לקדש, כן, זה לאו, כתוב לא יבנה. כיוון שלא בנה שלא יבנה, ככה שיסביר למעלה. כמו זה סוג דורייתא. זה סוד למה מהתורה. בואו נחזור שוב. רב אשי סבל לה כריש לקיש ומתר את רבי שמעון. החולץ לבהמתו וחזר בקידשה, צריכה חליצה מנוחים. זה הרישה, נכון? כן. מה נחים? על איזה אחים מדובר כאן? אחים היילודים. הכוונה שיוולדו אחר כך, לאחר החליצה והקידושים. כן, זה בעצם מה... כמען, למי זה מתאים? רבי שמעון. זה מתאים לרבי שמעון שאמר, מת בן ונולד, מותרת לייבם ולחלוץ. בסדר, עד כאן ברור. זה הרישה. עכשיו הסעיפה, עמד אחד מן הנולדים. כבר היה קיים. מי זה הנולדים? שכבר היו כאלה, ראובן, שמעון ולוי, לוי נגיד. לוי. עמד אחד מן הנולדים בקידשה, אין לה עליו כלום. למה אין לה עליו כלום? תגידו לי אתם. כי זה באיסור לאו. כי עליו במה? כרת. בכרת. לפי ריש לקיש. לא תעשה קידושין. יפה. אז לפי זה כמען כריש לקיש. אז לפי זה הברייתא מיושבת גם על השם וגם על הסייפה. כלומר, הסייפה זה פשיטה, זה ברור. הסייפה זה פשיטה, זה ברור. עוד פעם, נסתכל שוב. נסביר שוב. יש לנו 4 ראובן, שמעון, לוי. נעזור לכם את יששכר. 3 אחים יש. ראובן, שמעון, לוי. ראובן נפטר מן העולם, הלך שמעון אחיו, וחלץ רחל אשתו של ראובן, ולאחר מכן קידש, עבר בלאו, לא יבנה, כיוון שלא בנה שלא יבנה, עבר בלאו וקידש. לפני שהוא מת, נולד אחיו יששכר. יששכר היה בעולמו של שמעון. לכן ליששכר אין איסור לחלוץ לרחל. היא לא פטורה מחליצה ביחס ליששכר. הוא חייב לחלוץ. היה, לא חייב. הוא או מישהו אחר. או לוי. יפה. עכשיו. לא, לוי לא. לוי לא יכול. לוי פטור. הוא פטור בכלל. הוא פטור, הוא חייב. היות ואין איסור אשת אחיו שהוא היה בעולמו כלפי רחל, אז לכן יששכר חולץ לרחל, ועל זה מדברת הרישה, החולץ לבהמתו בחזר בקידשה, שמעון חולץ לבהמתו בחזר בקידשה, הוא מת, צריכה חליצה בין האחים. איזה אחים? הילודים, מימי יששכר? עד כאן ברור? זה הרישה שלא הייתה מובנת. עכשיו הספר זה פשוט. בספר כתוב, עמד אחד מן האחים בקידשה, איזה אח? שהיה בעולמו. הנולדים, שהיה בעולמו לוי, שעליו בכרת, אין לה עליו כלום, כי זה כרת. אז כל הברייתא מסודרת, לפי דעת ריש לקיש. ככה מסביר הרב אשי, נסביר את כל הברייתא באופן הזה, הברייתא מסודרת, וגם ריש לקיש מיושב. אין שום קושיה ריש לקיש. זאת אומרת, שני אחים הם היו בעולמו. שני אחים, גם לוי וגם יששכר היו בעולמו. הנקודה היא רק אם הם נולדו אחרי החליצה או לפני החליצה. מצוין. נכון, זה אבל שניהם היו בעולמו. כן. טוב. הלשון אין לה עליו כלום, מה זה אומר? היא לא צריכה מנוגד. לא צריכה להגיד. כי לא תעשה קידוש. טוב, זה הביאור בדברי ריש לקיש, כעת נראה רש"י על זה, לפני שנעבור להסביר את רבי יוחנן, בסדר? מה זה עוזר אבל שיששכר נולד אחר כך? הרי כל הקידושין שלה שלו היו באיסור, אז האיסור הזה עובר גם אליו. לכן הוא לא יכול לייבם, נכון, בסדר. מצוין. אז למה לוי לא יכול לחלוט? בגלל שהוא... לא, לוי בכרת. לוי בכרת. כן, באשת הר. יששכר לא בכרת. כן, בסדר. זה ההבדל ביניהם. יששכר לא בכרת? כי אין לו איסור של אשת אח שלא היה בעולמו לפי דעת רבי שמעון. לפי דעת רבי שמעון יש, אבל לפי דעת רבי שמעון אין. זה כמו המקרה של מת, ייבם ונולד. הוא נולד אחרי החליצה. מצבו לגבי רחל הוא שונה מצבו של לוי. נכון, בדיוק, נכון, יפה מאוד. ברור, בסדר? כן. אבל העולם אחרי שכבר שמעון חלץ וקידש ועשה את כל האיסורים. ואחר כך רק הוא נולד. אז הוא לא יודע. הוא לא בכרת. הוא לא יודע מה קרה שם ביניהם. לוי בכרת, יששכר בלאו. לוי היה במעמד הזה. אולי כבר נראה את הדעה הבאה לפני רש"י, נראה את רש"י על הכל. רבינה סבלה, רואים את זה? רבינה סבלה כרבי יוחנן, שמה? שרחים עליה? באיסור לאו. באיסור לאו. בלבד. ומתר אצלה על ימד רבנו. ויסביר את הברייתא לפי דעת רבנן. רק הספר קשה לו. נכון.
ברישא כתוב, החולץ לעיבים טוב וחזר וקידשה, צריכה חליצה מנרחים, זה פשוט. כן, כיוון שזה רק סוף סוף איסור. זה לאו, אז צריכה לחיים. מה מהחיים? על איזה לחיים מדובר? החיים, הנולדים. נכון, שמעון ולוי, הנולדים, החיים? כן, כמעט. אבל לפי דעת רבי יוחנן, הם חייבי לאו ביחס אליה. אם הם חייבי לאווין, אז תפסק קידושין. תפסק קידושין, אז צריכה חליצה. אז הרי שמובנת. כן. לכן את הספר צריכים להסביר. כמעט כרבי יוחנן, עכשיו הסיפה. עמד אחד מן הילודים, מי זה? יששכר. וקידשה, אין עליו כלום. למה אין עליו כלום? כמעט כרבנן. שמה רבנן סבורים, הם חולקים על רבי שמעון, זוכרים? כן, הם אומרים רבנן חולקים על רבי שמעון וסוברים שגם במקרה הזה ליששכר יש איסור אשת אח ביחס לנוחל. זה כרת. כרת. אז לכן אין עליו כלום, לכן לא תפסק קידוש. לא מה, לא קראת, אנחנו אמרנו שזה רק באיסור... זה לאו, שתחת לא יבוא עולמות, זה כרת. אבל אמרת שזה מת איבם ונולד? הם יעמידו את זה... אבל אמרנו שרבנן אוסרים גם באופן הזה. אוסרים אבל לא בכרת, אוסרים איסור גזירה, עטו. בסדר. אז זה איסור דרבנן. אני לא יודע מה, אבל לא כרת. לא תפסק קידוש, זה ממש חשוב. כי אם תגיד זה לאו, אז תפסק קידוש. תפסק קידושין עוד פעם. אז מה... מה עשינו בזה? לא אז תירצנו. מה עשינו? מה תרצנו? אתה מוכן לומר בכרת לרבנן. טוב, בסדר. בסדר? כי עד עכשיו אנחנו הסברנו שזה גזירה, כבר אמרה שזה רק גזירה. השאלה אם זה גזירה, אני לא בטוח שזה גזירה. לעיל אמרנו שזה גזירה. אמרנו אפשרות, אולי, אפשרות, לא אמרנו את זה בתור דבר ברור, רק לכאורה פשטות ההבנה שלפי דעת רבנן יששכר ביחס לרחל זה איסור אשת אח שלא היה בעולמו. אז אם יעמידו את זה במקרה כזה באמת, שהוא נולד אחרי שכבר הוא ייבם אבל זה... ומת. לפי דברים, זה כרת. ומת. לא תפסק קידושין באופן. לא, תגיד שהוא כבר נולד, הוא נולד אחרי שהוא מת, לא אחרי שהוא ייבם. אחרי שהוא מת, כן. אחרי ששמעון מת הוא נולד. נו, אז מה? ואז הוא לא יכול, אין לה עליו כלום. ואז כאילו זה אשת אח שלא היה בעולמו. ואז יישאר לך, הסיבה הקודמת שאתה אמרת. אבל אתה לא יכול להעמיד למען דבר מנחה בציור לך ולמען דבר אתה צריך לתת לו ציור שהיה קודם. עדיף להעמיד באותו אופן. טוב, בסדר. אבל למה יששכר הוא יהיה באיסור של אשת אח שלא היה בעולמו? הרי הוא היה בעולמו של שמעון. נכון. כי לפי דעת רבנן זה נקרא שלא היה בעולמו, אם אתם זוכרים, למדנו למעלה. במקרה הזה, בעת ייבם ונולד, נחלקו רבי שמעון וחכמים. נו, אמרנו נחלקו רבי שמעון ורבנן. לפי דעת רבי שמעון אין איסור של אשת אח שלא היה בעולמו. לפי דעת רבנן יש. גם באופן הזה יש. כאילו רבנן הולכים תמיד לפי האח הראשון, המקורי? אז במילא זה יהיה חלק ליטור. הסוגיה, אם אתם זוכרים, נמצאת בעמוד הקודם, בדף ט' עמוד ב' למעלה. תסתכלו שם, בפליג על רבי שמעון ורבון וכתני, ונולד ובסוף ייבם לא פלג רבי שמעון וכולי, שם עטור רש"י שם רש"י מסביר את המחלוקת. שם הגמרא מביאה את המחלוקת. רואים את זה? אבל איפה הרש"י? זה רש"י להכין שלא היה בעולם. בדיבור למה היית אמר? המתחיל ברש"י, ונולד ובסוף ייבם לא פלג רבי שמעון. אומר רש"י, אחד באמת ראובן בלא בנים, ועד שלא יבמה שמעון, נולד נביא אחיהם, ועודד סוכר ליבם, והייתה לו אסורה בנפילה זו משום אשת אח שלא היה בעולמו, ויבמה שמעון, עובד בלא בנים, מודה רבי שמעון שאסורה לוי או אלה ונעשה עליו שעה אחת בנפילה ראשונה. כאן אנחנו עכשיו. וחיפה עם רבי שמעון, וייבם שמעון. וייבם שמעון את אשת ראובן, הנה כאן המקרא הזה, שמעון ייבם את אשת ראובן, ואחר כך נולד לוי, ומת שמעון. דעתם שאל רבי שמעון לייבומה, ולא נפל לפניו מכוח ראובן אחיו שמת כבר. הראשון. ולא נעזרה כלום שנפל לפניו מכוח שמעון שהיה בעולם נפלה. כלומר, רבי שמעון יסבור שרחל נפלה לפני יששכר מכוח שמעון. לא מכוח ראובן. שמעון היה בעולמו. אז כנראה שרבנן יסברו שלא. היות בנפילה הראשונה זה היה נפילה מכוח ראובן, אז זה היה לא מכוח ראובן עליו. לכל הדורות. כן, ולכן היא אסורה עליו הלאה משום אשת אח שלא היה בעולמו. אז זה לא גזירה אילן. טוב, שומע? כן. אז כנראה שהסורה כאן זה לא גזירה. טוב, על כל פנים, הגמרא כאן בעצם עכשיו השווה את הברייתא בין לפי דעת רבי יוחנן ובין לפי דעת ראש לקיש. בסדר כאן, ברור? לא עכשיו לרש"י.
בואו רש"י מההתחלה שלו ראינו את הכל, נראה עכשיו את הרש"י לאט לאט, כאן צריך ללכת. לא, אחרי זה רש"י סבל. רש"י, רואים את הרש"י? איזה? רש"י סבל. רש"י סבל לקרש לקיש. דאמר בכרת. כבר ראינו את הרש"י אבל עוד פעם. כן, אמרתי, בספר. בסייפה ניחא. מה כתוב בספר זוכרים? שאין עליו כלום. אין עליו כלום, למה? כי זה כרת. כרת. יפה. אז הסייפה מובנת. הוא מתארץ על הרישא דברייתא, הוא יצטרך להסביר את הרשע של הברייתא. קטני. דכתני צריך חליצה. באיזה אופן מדובר? באחים שנולדו לאחר חליצה וקידושין של שני. שכר, ציירנו כאן. וכרבי שמעון דאמר, ייבם ולבסוף נולד, לא בהניה נפילתה מן הראשון למה ועל אשת אח שלו היה בעולמו. זה לא אוסר אותה משום אשת אח שלו היה בעולמו. ילקח זיקת העין נפילה, לא אסרה עליה. היא לא נאסרה עליו, דהי על יששכר, או אילו שנולד, זה כבר קידשה זה. זה לפי דעת ריש לקיש. עכשיו רבינה סבל, כרבי יוחנן, דאמר חי ולאו הנינו, ורישא ניחא. למה רישא ניחא? רבי יוחנן, עוד פעם זוכרים למה? כיוון שהיא בלאו רק. אם חי ולאו, אני צריכה... היא צריכה ממנו גט. חליצה. הוא מתארץ לסייפה, אבל את הסייפה הוא צריך להסביר. למה שמה הוא אין עליו כלום? אין עליו כלום. אם זה חי ולאווין, אז למה אין עליו כלום? אז הוא יסביר, באחים שנולדו לאחר מכאן, וכרבנן שחולקים על רבי שמעון, כן? דאמרי, אשת אחים שלו היו בעולמוי, ולא תשע של יוסף. הרי רבנס חולקים על רבי שמעון, האם זה מקרה של אשת איש שלו, אח שלו היה בעולמו או לא? בגלל הנפילה הראשונה. זאת אומרת, אם הוא לא היה בעולמו, אז אסור לו לחלות, אסור לו לייבם, כלום. הוא מלוטט לגמרי. למה? אם הוא אדם זר, אז הוא בכרת, הוא בכרת. לא, הוא לא אדם זר. זהו. לא, בצד אחד אני אומר... אבל אולי בעולמו. הוא אחד מהאחים. ישבו אחים יחדיו. הוא היה בעולמו. בעולם יחד. השאלה אם הנישואים... אבל בכל זאת. השאלה מה הייתה הנפילה הראשונה, לפי רבי שמעון הוא לא מתייחס לנפילה הראשונה, אבל לפי החכמים מתייחסים לנפילה הראשונה שלכולם... לפי דעת רבי שמעון, היות בשמעון נכנס תחת ראובן, אז כאילו הוא חי. כאילו שהוא לקח כאן את ההמשך של ראובן. את ההמשך של ראובן. כאילו הוא היה בעולמו. כאילו היה בעולמו. לא מתייחס לראובן. אבל לפי דעת רבנן... לא, זה התנתק. זה עדיין הנפילה הראשונה שייכת לראובן, ועכשיו יש לך שלו. שלא היה בעולמו. בסדר, ברור? טוב. הלאה רש"י. ואם הייתה פה חליצה במצב כזה? חליצה במצב כזה והלך ונסע אותה שוב פעם, אמרנו שזה יסוד רבנן רק. לא, זה יסוד דורייתא, זה לא. אומר רש"י, הילודים שנולדו אחר קידושין של זה, עכשיו זה הסבר בדברי ריש לקיש, כן? כן. הילודים, האחים הילודים, שנולדו אחר קידושין של זה, אחר שהוא חלץ וקידש, כן? ולא התאסרה עליי בחליצתו. דהזיקה קמייתא, לא רמיה קמיו לאיבומה. כמו שאשת אחים שלו היו בעולמו, לא מתאסרה. רבי שמעון דאמר, ייבם ולבסוף נולד שריה. זה הרשע. והסייפה, עמד אחד מן הנולדים שהיו בשעת חליצה הראשונה, אין עליו כלום, כריש לקיש. אמר, האחים חייבים על החלוצה כרת. עד כאן זה הסבר בדברי ריש לקיש. רבינה. כעת עובר להסביר את רבי יוחנן. עמד אחד מן הילודים אחר חליצה, או אפילו אחר קידושים, וכשמת זה החולץ קידשה אותו ילוד, אלא עליו כלום. למה? משום שאשת אח שלו היה בעולמו, כן? ולא משום חליצה, אלא משום דהביה אשת אחים שלו היה בעולמו, מנפילה ראשונה. כמעט כרבנן דאמרי, אפילו ייבם ולבסוף נולד אסירה. בסדר? אבל בעצם הגמרא עכשיו, אם נסכם בקיצור, הגמרא אמרה שרב אשי סבור כמו ריש לקיש, והוא יסביר את הברייתא כולה כמו רבי שמעון, ורבינה סבור כמו רבי יוחנן, והוא יסביר את הברייתא כולה כמו רבנן. אז הברייתא מיושבת לכולה בעצם, יוצא בעצם שאין כאן דעה ריש לקיש. יש כאן הסבר ריש לקיש. אפשר להסביר את הברייתא, גם לפי רבי יוחנן, גם לפי ריש לקיש, אין כאן קושי על אף אחד, נשאר המחלוקת בין רבי יוחנן וריש לקיש בעצם. האם הם חייבי כרת ביחס ליבמה, או שהם חייבי להבין. בסדר, עד כאן. נמשיך. איתמה. רואים את זה? כן, הבעל יבמה. הבעל יבמה,
ובא אחד מן האחים על צרתם. כן, היו כאן כמה אחים. שילוב. אחד האחים נפטר, השני ייבם, והשלישי בא על הצרה. בעצם שגם היא יבמה. רק שיהיה פשוט כרונולוגי. עושים ייבום באחת, אז כבר השנייה של הצרה. אז אסור כבר לייבם את הצרה, את השנייה. אז עוד פעם, דובר כאן בכזה מקרה, היו כאן מספר אחים, אח אחד נפטר מן העולם, אח שני ייבם את אשתו, ואח השלישי בא על הצרה שלה. כן, שתי נשים יש כאן, כן. פליגי בה, נחלקו בזה רב אחא ורבינה. נחלקו בזה רב אחא ורבינה. אחד אמר בכרת, מאן דאמר אחד אומר שהאח שבא על הצרה, לאחר שהאח הראשון ייבם, האח השני שבא על הצרה הוא חייב כרת. אחד אמר, אבל השני אומר בעשה, הוא עבר איסור עשה, לא כרת. איסור עשה, כן. למה נקרא? תכף נראה איזה עשה, למה בא בכמה עשה עשה? ככה רש"י מסביר. שבית אחד הוא בונה ולא שתי בתים? כן. מסבירה הגמרא. מאן דאמר בכרת כריש לקיש? למה זה כמו ריש לקיש, תגידו לי אתם? רק שנייה. למה מאן דאמר בכרת הוא סבור כמו ריש לקיש? כי מה ריש לקיש סבר? שברגע שהאחים ביחס אליה מה דינם? כרת. בכרת. באש אתה. אם כבר האח הראשון ייבם, אז האח השני יתעלה באיסור אשת אח. שותף. אז זה כרת. הרב זה יכול זה לכתוב כמו את המקרה, זה יכול לראות אותו מול העיניים. כן, אני אכתוב. זה כמו שהגמרא הסבירה מקודם, אם אתם זוכרים, האח שחלץ חלץ, וכולם כדי קיים וקיימה. אז כולם כדי קיים וקיים בכרת. פשוט. גם אתה יודע שהוא פותר את כולם. וזה שהוא חלץ לה. הוא היה שליח של כולם. הוא משפט אחד, לא? לא, הוא לא שליח של הפוך. לא, הוא לא שליח של כולם. זה הנקודה. זה מחלוקת. הוא לא שליח של כולם. זה המחלוקת בין הרב יוחנן שתקי. יש פה כמה מחלוקות, יש פה רבנן ורבי שמעון, יש פה ריש לקיש ורבי יוחנן, יש כמה רבדים, לא? יש כאן אבא אחד, לראובן יש שתי נשים, אחת רחל ואחת לאה. ראובן נפטר מן העולם. שמעון ייבם. הלך שמעון וייבם את רחל. כראוי. בהיתר, זה הדין, זה מצווה. ייבם. לאה היא צרה של רחל. הלך לוי ובעל לאה. ואיסור. זה המחלוקת, באיסור, אחרי שכבר שמעון ייבם, אז כבר אסור לבוא על הצרה. אז לפי רבי יוחנן זה רק לאו. מסבירה הגמרא, מאן דאמר אחד בגמרא סבור, מידי שני מאן דאמר, רב אחא ורבינה. רב אחא ורבינה נחלקו ביניהם. מאן דאמר אחד אומר שלוי בכרת, מאן דאמר שני אומר שלוי בעשה. רב הסיכוי שזה רב אחא. מי סבור שלוי בכרת? ריש לקיש ורב אחא רציף שיהיה. והגמרא, אותו מאן דאמר שאמר שלוי בכרת, הוא מתאים לדעת ריש לקיש. מדוע? משום שריש לקיש אמר שכל האחים עליה בכרת. באשת אח. איסור באשת אשת אח. אח. כדקאי מקיים. מי שייבם, עשה את המצווה, כל שאר האחים כדקאי מקיים. אז כולם עליה בכרת. מאן דאמר השני אומר לא, לוי עליה בעשה. זה מתאים רבי יוחנן. וגם זה מתאים לרבינה. למה הגמרא אומרת שזה אחד אמר? זה רבינה. בואו נקרא את זה בפנים עוד פעם, עוד פעם בפנים. איתמר, הבעל יבמה הוא אחד מן האחים על צרתה. על הצרה. פליגי בה נחלקו בזה רב אחא ורבינה. אחד אמר בכרת. הרב, למה עשה? למה זה לא לאו? למה עשה? למה לא בלאו? רש"י מסביר עוד. לאו הבא מכלל העשה. אומרים לו, יש לנו את הפסוק, לא יבנה בית. אתה צודק. שאלתי אותו דבר. רש"י מסביר את שאלת זה. את השאלה הזאת? לא, לאו הבא מכלל העשה זה נקרא עשה. רש"י מסביר את זה. עוד רגע. פליגי בה רב אחא ורבינה. אחד אמר בכרת ואחד אמר בעשה. מאן דאמר בכרת ריש לקיש, ומאן דאמר בעשה כרבי יוחנן. תראו עכשיו רש"י. אומר רש"י, בעשה
רש"י אומר, מה כאן נעשה? בית אחד הוא בונה, ואין בונה בית בתים. ולאו, בא בקרא עשה, עשה. לאו שבא בקרא עשה, זה עשה. מאן דאמר בעשה כרבי יוחנן? דאמר איהו שליחותא דאחים כעביד. האח שעשה כאן ייבום, הוא עשה כאן שליחות של מי? של כל האחים. של כל האחים כולם. וכי היכא דלדידא הביא הצרה בעשה, כמו שלגביו הצרה היא בעשה, לאחים נמי אביה בעשה, כי הרי הוא עושה שליחות של כולם. כולם. ומאן דאמר בכרת, קרא של לקיש, דאמר לאו שליחות דאחים כעביד. כן, אמרנו את זה למעלה מי זוכר. לאו שליחות דאחים כעביד, ילקח הוא ניהו דקאי עליה בעשה. דווקא זה שייבם הוא באיסור עשה עליה. אבל אחים, כדי קיימה קיימה. באיזה איסור הם? אשתה. באיסור אשתה, ולכן זה קרה. בסדר? אז למה אתה צריך להעמיד עכשיו שזה אחד האחים האחרים עשה את זה? אתה יכול להעמיד את זה באותו אחד שהוא עשה את זה. אחד האחים, אותו אחד, זה היינו. לא, כתוב אחד האחים, זה הוא. מה אתה אומר, זה בדווקא? כנראה. מה הכוונה, לדייק את הלשון אתה מתכוון? דיוק בלשון? אתה שואל עכשיו לפי דעת של לקיש? כן. למה אתה צריך להגיע לאחד האחים? מה הרי יש לפי ריש לקיש גם הוא עצמו אסור על הצרה. נכון. וגם הוא בכרת, אז למה אתה צריך להגיע לאחד האחים? אז זה לאו דווקא, הנה אחי דווקא, זה לאו דווקא צריך להגיד. אתה צודק. אחד האחים אחרי שבעצם היה איבום, אחרי שהוא אחרי שהוא איבם. כן, אז הוא נקרא אחד האחים, שבא על הצרה. על היבמה, כן. טוב, נמשיך הלאה, בסדר. לא, אנחנו מדברים על מצב שאחד האחים איבם. בא אחר ובא על הצרתה, שהיא אסורה בכרת. אתה צודק, אבל הוא שאל שאלה, כן. למה דווקא צריכים לצייר שאחד האחים בעל הצרה? אם אותו אח בעל הצרה. יכול להיות מצב כזה, זאת אומרת, שהוא בא גם מה עליה. ההבדל אם שמעון הזה, היה בא גם על רחל וגם עליה. הוא בא אחר כך עליה. זה גם מצב. אתה יודע שזה אחר, לכאורה, אותו מצב, של איסור שכרת. נכון. זה אותו דין יצא. אז למה צריך להגיד? אז אולי זה ראיה רק לרבי יוחנן. מה? אולי זה רק לפי שיטת רבי יוחנן. לשיטת... בעצם... טוב. לא, אבל הציון לשניהם לא מעמידה. אותו ציון לשניהם. כן, כן. אני אומר, להפך, זה עוד יהיה קשה לרבי יוחנן. ולפי רבי יוחנן זה לא בקרב. נכון. אילן מפתח את הגמרא, אילן. הוא מפתח את הגמרא, במקום שהגמרא תפתח אותו, הוא מפתח את הגמרא אפילו. הוא שואל טוב, בסדר? כן, שואל טוב מאוד, אני לא מבין, הוא עזור רעיונות כאלה. שאלה נכונה. אולי הוא נדע כמו אילן, זה יהיה טוב מאוד. טוב, נמשיך הלאה, בסדר. אני לא יודע כלום. נמשיך הלאה. אתם מדמיינים שאני יודע. אמר יהודה אמר, יש לכם את זה? אני חושב ששמעון, גם חמור לשמעון, ודאי וודאי שאסור. אולי היינו חושבים שאחד האחים אולי יהיה כן מותר, לכן אמרו... לפי ריש לקיש אין הבדל אבל. לפי ריש לקיש אין הבדל. בין שלחים אליו. לא, כי החם שראובן מת... לא מת, נפטר. מה? נפטר. מת, נפטר. נקרא לבית של בית. איך לכתובת? נפטר לבית עולמו. טוב, אני הייתי מציע לך רובל, אבל במסכת יבמות אל תגיע להם. ואני חושב שלאן אני מגיע מוחק, שומע רק קצת, כבר שלא לא כל הזמן צרתה של מגיע. רחל, מדוע? נגיע שמעון. כי כבר היא לא נשואה לשמעון, בעצם. ככה נראה לי. עוד פעם, מה אתה אומר? אחר שראובן מת, נכון? אז ראובן היה חי, אז שתיהן היו אחת בצרתה. היינו חושבים שהאחר שראובן מת, אז לאה היא כבר לא צרתה של רחל. מדוע? כי היא לא נשואה לשמעון, רק רחל נשואה לשמעון. היה סירנה. לא, לאה לא נשואה לשמעון, רק רחל. היא באמת שואלת רחל, לא? נכון. אז לאה היינו חושבים, היות היא לא נשואה לשמעון, רבה אמינה. אז לכן חשבתי לומר, אז ששמעון ודאי שאסור לקחת לאה, אבל לוי אולי מותר בגלל ששמעון לא נשא את לאה. הם לא אחיות. זה לא. כן, כן, הם אחיות, אבל הם לא אחיות. בתורה והאמינה, זה נכון מה שהוא אומר. נכון, נכון, אתה צודק. הם לא אחיות. מה? למה חשוב לא אחיות? הם לא שמעון אחיות. לא יכול להתחתן עם שתי אחיות. הם לא אחיות. הוא לא חתן עם שתיהן. נכון. התחתן רחל ולאה. אבל היה רק
הכל לומר אולי, לפי יכול להיות לאה. נכון, בגלל שהיא לא נשואה. ככה נראה לי. יפה, אתה צודק. טוב, בסדר. שגית? אבל גם שמעון ביחס אליו היא לא נשואה. צודק שלא. ודאי שלא. אבל לאחר ששמעון היא באמת רחל, נו, אני אשתו עכשיו. כן. אבל לא לאה. אולי באמת לאה. היה מקום לומר. זה היה לא... מקום, בדיוק, כן. זה לא שזה הדין. אבל לא, היה מקום. יש לה גישה אבל אין הבדל, זה הנקודה. היה מקום להגיד? יש לה גישה עם הבדל אבל. שלאה בין הוא לבין שאר נכון, אחים. שניהם בעצם בכרת, אתה צודק שניהם בכרת. אותו דין, אז אותו דין כרת. זה אבא אמינא. אם יש לו דין כרת ולזה יש כרת, אז זה אבא אמינא. אין לך שום אבא אמינא. לשניהם יש כרת, אז זה אבא אמינא. אין שום אבא אמינא. הרי במקרה הזה של לאה, מה קורה איתך? המקרה של לאה עכשיו. אבל היה שם מקבלת מזונות, יכול להמשיך לגור באותו בית, זה בלגן שלם. לקחת רחל. אבל לא אסור לו לקחת את לאה. לאה צרתה של רחל. זה נקרא צרה. אבל הוא לא נשוי לה, אז היינו חושבים. לא, אתה לא היית ביום של חמישי. ולא הייתה נשואה, היות ביום חמישי. ולא הייתה נשואה לשמעון, רק צרתה של רחל. טוב, אבל בונים בית אחד, לא בונים שני בתים. נכון, זה עדיין. שמעון אסור לו לקחת. היינו חושבים. לא לקחת. אסור לו לקחת שתי... נכון, ודאי. הבנתי. טוב, אז שמעון ודאי הוא ודאי. פשטות, ודאי שהן שוות. ודאי שוות. ודאי שהן שוות באיסור. זה בכרת, זה נכון, אתה צודק. אבל מביא איזה בית הוא בונה, הוא לא בונה שום בית. אם בנה את הבית של ראובן, מה הוא בונה לוי? הוא עובר איסור, ודאי, הוא עובר איסור. הוא בונה שום בית. הוא בונה לעצמו. מחריב לו. מחלוקת, אין כרת לא עולה. הוא בונה לעצמו באיסור. טוב, נמשיך הלאה, אפשר? כן. בוא נמשיך הלאה. הוא בונה, הוא מצא מקומה עליונה. אמר עמידה, רואים את זה? איפה? מהאוויר. זה מה שהוא בונה, בלי יסוד. אמר עמידה, יש לכם את זה רבותיי? רואים את זה? כן, אמר רבי יהודה אמר רב. בשליש התחתון של העמוד. אמר רבי יהודה אמר רב, שרת סוטה אסורה. שרת סוטה אסורה. רש"י מסביר שכאן מדובר בכזה אופן, יש עדים שאשתו של פלוני זינתה. אשתו של ראובן זינתה, ויש עדים שהיא זינתה, זה לא ספק. ברור, אין שעדו זינתה. יאללה, יש לו ממזרי. לא, אין כלום. אני יודעים, אבל היא נאסרה עליו. כן. היא נאסרה עליו. טוב, ראובן שמע, קיבל התקף לב ומת, בלי בנים. אין לו בנים. מה עם הייבום עכשיו? עכשיו ייבום. היא סוטה בראובן? כן. בראובן? רחל. לא תסוטה. סוטה, כן, בוא נעשה את זה. היא נאסרה על בעלה, כסות. אבל מהו השם שנאסרה עליו? תגיד. הוא אשם, הוא לא אשם, לא, אבל נאסרה. הוא צריך מי שיקים לו בית עכשיו, היא בעצם המעשה שלה אסרה עליו זה. הקמת בית. זה מילא, אבל מה השם ממזר או מה השם? אין פה ממזר, אין פה ממזר. אין עוד ממזר פה, לא מדבר ממזר. לא, אני אומר סתם, הממזר מה השם? לא אומרים נסתרה, היא סוטה ממש, יש עדים. נו טוב, מה לעשות? זהו, לא, שיר הזה, בוודאי. רב, סוטה זו מילה סוטה מהדרך? לא, שיר... שכבל מישהו אחר בזמן של סוטה מהדרך. שוטה זה מלשון שוטה. אין אדם עובר עבירה, אלא אם כן עברה בו רוח. כנסת. ודאי, אז אם מלשון שוטה זה סוטה. טוב. גם היא שותה את המים מעוררים אחרי זה. אבל זה מראה יותר מתאים מראובן. יש לנו כאן, לא רציתי ראובן, שלא יהיה כאן, טוב, הוא עליך. יש לנו כאן זה מעשה פנחס סיפורים, ברשם. יש לו אישה אחת בשם רחל, עשה זמרי מבקש שכר כפנחס. אישה אחת בשם לאה, זה מתאים דווקא. הלכה רחל וזינתה. זינתה? בעדים. יש לה דין של סוטה, לא צריך ירושלים, בעדים. לא צריך השקעה, ברור. יש לה דין של ערווה. זה כמו דין של ערווה גמורה. הוא מתגרש ממנה, לא? לפני שהוא התגרש, שמע על זה קיבל התקף לב מת. מת. לפני שהתגרש. לפני שגרש אותה. הוא חייב לגרש, אבל ברוב צער מת. בסדר? אבל אדם מת בלי בנים. ויש צרה גם. יש סוטה. ויש את האישה השנייה. יש צרה, אישה כשרה, צדיקה, אין שום בעיה הזאת. אין שום בעיה איתה. אבל זו זינתה ויש עדים. אז זו יש לה דין של ערווה, וזו יש לה דין של צרת. צרת ערווה. צרת סוטה. צרת סוטה, צרת ערווה. הגמרא קוראת אז לכן זו ודאי לא ביטל באמת, וגם זו פטורה מן הייבום.
היא פתרה אותה? קיבלו פטור. זה המקרה. טוב. בואו נקרא בפנים עוד פעם, תראו. זה מה שכתוב. אמר רבי אמרה, צרת סוטה אסורה. צרת סוטה אסורה. אסורה להתייבם. פטורה. פטורה מהייבום. מדוע? אמרתי כאן התורה, לא תלך, מה היא טעמה? כן, מה היא טעמה? טומאה כתיב בה כאריות. כמו שבסוטה כתוב טומאה, גם באריות כתוב טומאה, אז למדו שסוטה שווה לערווה. כן? כמו שערווה פטורה מייבום ופותרת צרתה, כך גם סוטה פטורה מייבום ופותרת צרתה. למדו טומאה, תכף רש"י, רש"י מסביר את זה. דאורייתא או מדרבנן? דאורייתא. תראו רש"י. אז למה לא הכניסו את זה בתוך ה-15? עוד 16? למה לא הכניסו את זה בתוך ה-15? אולי בגלל שאין צרת צרתה. אין צרת צרתה. אומר רש"י, תראו רש"י, צרת סוטה אסורה, תראו רש"י, היה נשוי בית נשים. רואים רש"י? היה נשוי בית נשים וזינתה אחת תחתיו ויש עדים. זה לא שספק, סתירה, כינוי, לא, זה ודאי, ברור. הוא מת בלא בנים. היא לא צריכה מים, יפה, היא לא צריכה מים, נכון. ויש עדים, הוא מת בלא בנים. היא וצרתה פטורות, אף מן החליצה. מה היא טעמה? טומאה כתיב בה. כתוב בסוטה ונסתרה ונטמעה. כתוב באריות, כאריות כתוב שם דכתיב, אל תטמאו בכל אלה. אז כאן כתוב נטמע, וכאן כתוב תטמאו, אז למדו מכאן לכאן שכשם שערווה פטורה ופותרת צרתה, כך גם סוטה פטורה ופותרת צרתה, כך אומר רבי ושמרן. בסדר, עד כאן, ברור הדין הזה. בואו נראה הלאה. הגמרא עכשיו לבקשה קושייה. מת עם רב חיסדא. בא רב חיסדא ורוצה לחשוד קושייה על הדין שאמר רב. מת עם רב חיסדא, רבי שמעון אומר, ביאתה או חליצתה מאחיו של ראשון, מאחיו? מאחיו, כן. ביאתה או חליצתה מאחיו של ראשון, פותרת צרתה. בואו נראה כאן רש"י, על מה מדובר כאן? על מה דיבר כאן רב חיסדא? תראו רש"י, אומר רש"י, ביאתה או חליצתה וכו', אומר רש"י, האישה שהלך בעלה למדינת הים. זה פרק. מה, סליחה? זה שם של פרק, לא? כן. ובאו ואמרו לה, מת בעליך. בא עד אחד, מעיד בית דין, אמרו לה, תשמעי, בעלך מת. ונישאת. על סמך העד הזה, בית דין התירו אותה להינשא. התירו אותה להינשא. ואחר כך, בבעלה... הראשון. בעלה הראשונה, מגיע חזרה. מה הדין? תצא מזה ומזה. תצא מזה ומזה. והבלד ממזר. הדין הוא שצריכה גט גם מהראשון וגם מהשני. תצא מזה ומזה, זה הדין. הלאה. מתו אחיו של זה. זה אחיו של זה. סליחה, מתו, לא מתו אחיו של זה. יכולה להנסה לאחר במקרה כזה? אני לא קורא לכם, ודאי. מתו הכוונה שניהם. שני הבעלים. גם הבעל הראשון וגם הבעל השני. כן, אז עכשיו הצדדים צריכים לחלוץ כולם. יפה. מתו, גם הבעל הראשון, הבעל האמיתי, כן, הראשון. המקורי. וגם השני שהתירו בטעות להינשא לשני, גם הוא מת. כן. אז אחיו של זה. אחיו של זה, ואחיו של זה, חולצין, ולא מייבמין. עד כאן ברור, זה הדין. כן. הלאה. רבי שמעון אומר... משום שנעשה בעצם על שני הבעלים הקודמים. כן. שזה הם לא מייבמים. אי אפשר לייבם. אי אפשר לייבם. לכן צריכים לחלוץ, נכון. לכאורה זה כמו אשת סוטה, זה כמו סוטה, אז למה צריך לחלוץ? עוד שנייה, אתה צודק, נכון? רבי שמעון אומר, ביאתה או חליצתה מאחיו של ראשון, פותרת היא לכתחילה את צרתה, שהרי היא כשאר נשים לגבי יבם. זה לא כנסו הרבנן מיבם. בוודאי שר ילה, שהנוסעה הייתה, שסבורה, יש כאן תיקון של הבא, שסבורה שמת. אבל מכאן מוכח, נבעלה תחת בעלה, שר יצרתה ליבם. אפילו רבן לא פליגה רבי שמעון, אלא בנידה, אבל בצעתה מאוד, הוא טוב, נעצור כאן כבר זמן לנו הזמן. זה בכל זאת שונה מסוטה. או מסכנה.